אני חושב שקוראים לזה אומן רב תחומי, אני יודע. אם אני בא להגדיר את העשייה העכשווית שלי, אז מבחינת מדיום אני עוסק ברישום, מיצב, סאונד, וידאו, פרפורמנס וכדומה, שקשה להגדיר את זה. אני מנסה לחקור נושא שנקרא צבעים של רעש. התחלתי לתרגם רישומים שעשיתי לסאונד, לעזרת תוכנה שהיא תרגם דימוי לסאונד. פשוט קורא את הדימוי, סורק אותו ומתרגם אותו, מרנדר אותו לפי הצבעים, לפי הקומפוזיציה. צבע ישפיע על זה, קונטרסט, קו אלכסוני מאוד ישפיע על זה, זאת אומרת, אנחנו נשמע מאוד בבירור קו אלכסוני, כי נשמע איזשהו רצף של השתנות לאורך הסריקה של הדבר. אני התחלתי לעסוק בפרפורמנס בזמן האחרון הרבה. אני חושב שזה מתחיל באיזשהו זיהוי פוטנציאל מקרי, כמעט ברמה של תאונות. במקביל גם מחקר של הטכניקה, כאילו איך מתוך טעות כזאת או תאונה כזאת אני יכול לפתח טכניקה, העמקה בתחום הזה, ומחקר של מה יכול לקרות עם הדבר הזה ברמה התוכנית או הנושאית. זאת אומרת, אולי פחות מאשר תאונה, זה דברים שאני מאבד בהם שליטה, ובאיזשהו אופן אני נותן לדבר לקרות, ואז אני מחזיר את השליטה לזה שאני מנסה להשתלט על המקריות הזאת. Okay. How old are you, sir? I'm 56.